ואז לאן ללכת? נגן כאן, קודם נעשה את זה. אוקיי. מוכן? כן. לאט. סליחה. עד איפה ניגנת עכשיו? ניגנתי עד כאן. עד כאן. כן. ועכשיו תעשה את הפעם השלישית שאתה מנגן את זה. כן, וקופץ לפה. וקופץ לכאן. אין בעיה. אז אני שוב מצטער. אין בעיה. חכה רגע. אין בעיה.